פרשת בו, עליית כהן. ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותי אלה בקרבו ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם וידעתם כי אני אדוני. ויבוא משה ואהרון אל פרעה ויאמרו אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים, עד מתי מאנת לענות מפני? שלח עמי ויעבדוני. עד כאן עליית כהן, מתחילים עליית לוי. כי אם מה אין אתה לשלח את עמי, הנני מביא מחר הרבה בגבולך, וכיסה את עין הארץ, ולא יוכל לראות את הארץ, ואכל את יתר הפלטה הנשארת לכם מן הברד, ואכל את כל העץ הצומח לכם מן השדה, ומלאו בתיך ובתיכול עבדיך ובתיכול מצרים אשר לא ראו אבותיך ואבות אבותיך מיום היותם על האדמה עד היום הזה. ויפן ויצא מעם פרעה. עד כאן עליית לוי, מתחילים עליית ישראל. ויאמרו עבדי פרעה אליו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את אדוני אלוהיהם. הטרם תדע כי אבדה מצרים. ויושב את משה ואת אהרון אל פרעה ויאמר עליהם, לכו עבדו את אדוני אלוהיכם מי ומי ההולכים. ויאמר משה, בנערינו ובזקננו נלך, בבננו ובבנותינו, בצוננו ובבקרנו נלך, כי חג אדוני לנו. ויאמר עליהם, ייכן אדוני עמכם כאשר אשלח אתכם ואת טפכם. ראו כי רעה נגד פניכם, לא כן לכו נא הגברים ועבדו את אדוני כי אותה אתם מבקשים. ויגרש אותה מת פני פרעה. עד כאן עליית ישראל.